כאן סוואג בוי. צ'בוי. אז היום חזרנו לכם עם סרטון חדש, דנדש, בנדש, לא יודע. היום אנחנו נדבר על Five Nights at Freddy. Five Nights at Freddy. סתם חרט המשחק הזה, כולם אומרים שהוא אמיתי. מבוסס על סיפור אמיתי, אני אומר לך, אישית ראיתי את התמונות. שמע, לא מפחיד בכלל, הכל חרטה ברטה, באמת. זה לא אמיתי בכלל. זה לא אמיתי, זה חרטה, זה ברטה, זה לא יודע, זה... הבובות, ראיתי שהן תמונות של בובות הן לא אמיתיות, זה בדיוק כמו של המשחק, וזה... בדיוק, כאילו, מה זה? זה לא כזה מפחיד. מה השעה עכשיו? מספר חסוי? והשעה עכשיו 4:28, וואו. מספר חסוי, בוא נראה. מה זה? הלו? הלו? Hello? Hello? Who this is? Shoo! Hello? Who? What? Where? What the fuck this is going on here? מה זה אמור להיות עכשיו? מה קרה רגע? אין לי מושג, אל תשאלו אותי מה קרה עכשיו. אז בוא נמשיך. תקשיבה. בוא נעשה את הפלאפון הזה. צלצול, אני לא מבין למה. מתקשרים עליי יצורים כאלה. רוצה לך עניינים. כן. אז בקיצור, אני זה לא לא מאמין. אמיתי עכשיו, זה לא נו, אמיתי. מה זה זה? זה חרטה ברטה. עוד פעם מתקשרים אליי. אין לך. אין פה... מה נסגר? הלו? תן לי לדבר, בקיצור, אני עדיין לא מאמין לחרטה הזאת. זה לא אמיתי, נו. Hello, who are you? And you get my phone. בטח גם יש את צ'יקה But I want ופרדי. any job. פרדי וצ'יקה, I'm לא? only 17, what a job. I don't want to work. I'm 17. What the fuck? שמע, זה מתחיל להלחיץ. נו מה? שמעו חברים, מה שהולך פה, this is so disgusting. כמו היער הזה, תסתכלו למעלה, תראו. לא יודע, מלחיץ כבר, כאילו, רק איזה שומר של... מה נסגר? לא, אל... למה לא לענות? בוא נענה. בוא נראה מה הוא רוצה, חכה. זה דפוק. חכה, בוא נראה מה הוא רוצה. שים על רמקול. Fuck you, boy. What? Who are you? מה? שנייה, חכה, תן לי לשים על רמקול. שנייה, אחי. שנייה, אחי. למה אתה עונה אבל? אני רוצה עוד מה הוא רוצה ממני. What the fuck are you wrong to you, bitch? It's on hold. Where this Where are is? you? Fuck you! You bastard! Who are you and how you get my phone? And Fuck I you! don't fucking want to work, man. Fuck you! Please leave me. Fuck you! Leave us alone. Fuck you! אמא שלך, יא בן זונה, תשאלה אמא שלך במטרה! יא בן זונה, תדליק אותי! בקיצור חברים, אין... חכה, אולי הוא יתקשר עוד פעם, בוא נבדוק. אולי זה אמיתי. שמע, זה נראה לי אמיתי. אימא'לה. יש מצב זה אמיתי? יש מצב. שמע, זה מלחיץ. מה? אל תעשה את הקול הזה גם כן אתה. די כבר. חכה, תן לשים על רמקול, חכה. Your song is so bastard! You fuck you! You son of a bitch! שמע, יש לי צמרמורת בגול. וויט? פרדי? What? Don't do this! Please don't do it! I'm sorry! No, we didn't do it. What the fuck is going on here? I don't understand. מה זה הולך פה? בוא נברח מכאן. איך הוא הגיע אלינו? הוא פאקינג באמריקה, כאילו. ו... בוא'נה, יש לו שיחות חינם.
What the fuck is going on here? What the fuck?